סטינג טיווי, מפרקים את הטלוויזיה. חזרנו. עוד מעט אענה על שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם פרופסור ארנון נגלר, מנהל בנק דם חבל הטבור בבית החולים שיבא. שלום פרופסור נגלר. נעים מאוד. ישנה הודעה של רופאי הילדים בארצות הברית לגבי דם טבורי, דם חבל הטבור. מה הם אומרים, מה הם רוצים ומה המטרה שלה? השתלת דם חבל הטבור, שהוא הצינור לחמצן ולתזונה של העובר, מכיל חומר ביולוגי חשוב ביותר, שיש לו שימושים רבים, ושעד היום לא היו משתמשים בו, כי לאחר הלידה היו קוברים את השליה עם חבל הטבור. הדם הזה מכיל, יש אומרים אפילו זהב ביולוגי, ולכן יש מצווה להקפיא אותו ולשמור אותו לבנקי דם חבל הטבור, כי הוא יכול להציל חיי אדם מבחינה המטולוגית, וגם להשתמש בו לתיקון של איברים אחרים, או מה שנקרא tissue regeneration. עכשיו, בעבר, אני לפני שנים, ברגע שהיית מיילד את האישה, סוגר את חבל הטבור, מעביר את הדם, סוגר חלק שני וחותך. היום אתה, את אדם שנמצא באזור הזה, אנחנו ממליצים לתרום? אז ראשית, לפי הכללים, אסור לשנות שום דבר במהלך הלידה ומהלך ההיריון כדי לקבל יותר דם חבל טבור. כן. יש תם שני שיטות, או לאחר לידת העובר, אחרי החיתוך מהעובר, כאשר השליה עוד נמצאת ברחם, או כאשר השליה כבר, השלב השלישי של הלידה והשליה בחוץ, אז נכנסים ממחט לבריד, הבריד של דם, של חבל הטבור, ומנקזים שם כמו שלוקחים מבריד ביד את הדם שיש בחבל הטבור. כמה דם יש שם? מה הכמות? בין 50 ל-120 סיסי. מה שחשוב זה כמות התאים הביולוגיים, שהסמן שלהם הוא CD34, ואנחנו סופרים אותם. כלומר, הכמות לא חשובה, כמובן שיש יחס בין כמות בין הנפח לתאים, אבל מה שמעניין אותנו זה התאים, ואנחנו מקפיאים היום 10 בחזקת 12 תאים, כדי שבסוף, אחרי ההפשרה, כי הרי זה הולך להשתלה, יהיה לנו 10 בחזקת 9 תאי אב או תאי גזע, תאים שהסמן שלהם הוא CD34. עכשיו, מה מייחד את אותם תאים? התאים האלו הם תאים יותר צעירים, אז לכן יכולת ההתחדשות שלהם... הם סוג של תאי גזע? הם תאי גזע, הם יותר בוגרים מהתאים האמבריונליים, ולכן אין בהם את כל הבעיות הרגולטוריות שיש עם תאים... עם תאי גזע שהם פרימיטיביים. נכון, של כן. שיבוט. אין איתם, כן, מצד אחד תאים שהם בוגרים כבר לפי הגדרה, לא אמבריונליים, מצד שני הם יותר צעירים מהתאים הבוגרים, ולכן יש להם יכולת התחדשות יותר טובה. דבר שני הוא שבדם חבל טבור הם לא התאים היחידים. יש גם מערכת חיסון בדם חבל הטבור. מערכת חיסון הזו יותר נאיבית, יותר פתולית, ולכן אחרי השתלת מח עצם, הסיבוכים האמונולוגיים, כלומר ההתקפה של מערכת החיסון של השתל נגד החולה, הם בשכיחות יותר נמוכה, ולכן אנחנו יכולים לעשות את השתלות האלו בחוסר התאמה יותר גדול של מערכת סיווג ותאום הרקמות. עכשיו, אז איזה עוד שימושים יש ל... השימושים הנוספים הם מתאים מזנחמליים, או דמויי תאים תאים של רקמת חיבור ראשוניים שנמצאים בדם חבל הטבור. ניתן להשתמש בזה לשיקום של סחוסים או של גידים, יש כאלו עצמות. ולאחרונה יצא מאמר של פרופסור קרוצברג, שגם תבקר אותנו בינואר, על שימוש של תאים האלו במחלות נוירולוגיות, בעיקר בילודים עם צרברל פלסי, כאשר היא כבר פרסמה בעבר איזה 30 קולים כאלו. עכשיו היא מסכמת מאמר בין שנתיים, שבו היא השוותה חולים, ילדים, עם מעקב ארוך טווח של שנתיים, שקיבלו או לא קיבלו תאים מדם חבל טבור, ובחלק מהפרמטרים שהיא בדקה, יש שיפור של הילדים שקיבלו את תאי דם חבל הטבור לעומת תאים אחרים. עכשיו, ילד בן שנתיים, יש לו כבר מערכת חיסון משלו.
נכון. האם כשהוא מקבל את אותם תאים מחבל הטבור, אין דחייה שלהם? אז... או ש... כן, אתה רמסת כבר על זה כן, קודם. אז ראשית כל, לגבי הדחייה, אני דיברתי בעיקר על אינדיקציות של השתלת מח עצם. בטיפול תאי ברקמות, הסיפור של דחייה, ובעיקר בסחוסים, בעצמות, וגם ברקמה נוירולוגית, הוא יותר נמוך הסיכוי. למשל, מחלת השתל נגד מאכסן כמעט לא רואים במערכת העצבים המרכזית. כלומר, מחלת הדחייה נקרא לה בצורה מאוד פשוטה. זה הפוך מדחייה. הדחייה כן. זה, ש... ש... זה התמונת ראי של הדחייה. כן. זה התורם דוחה את החולה. לא החול... הדחייה זה החולה את התורם. אז לכן הסיפור של דחיית התאים בילד... העירוי של התאים היה בילודים עד גיל חודש. המעקב שלהם, וזה גדולת המחקר, היה למשך שנתיים. כלומר, רצו לראות אם שנתיים מהיום שנתנו את התאים, היה שיפור נוירולוגי בילדים האומללים והמשפחות האומללות האלו, שזה, כמו שאנחנו יודעים, אחד מהדברים הכי קשים למשפחה, שנולד ילד עם צרברל פלסי. כן. ואין לזה טיפול עד היום. כן. עכשיו, מה היתרון בהשתלת דם טבורי על פני השתלת מוח עצם? אז יש יתרונות טכניים. ראשית, כדי לקחת תאים מאדם בוגר או מאדם או ממח עצם, צריך להכניס חולה לחדר, תורם נורמלי לחדר ניתוח, להרדים אותו, או לתת לו זריקות של ההורמון שמעלה את התאים באדם הפריפרי שלנו, כן. בוורידים, ולאסוף אותם ממכונה שהוא יושב 4 שעות. פה אנחנו... יש לנו את הדם הזה כי לא זרקנו אותו לאחר הלידה. דבר שני, בכל השתלה אחרת, שאנחנו לוקחים תאי אב ממח עצם או דם פריפרי, אנחנו לוקחים את זה אחרי, בדרך כלל, אחרי שהחולה כבר מאושפז ומקבל טיפול כימותרפי. אפשר אמנם לקחת ולהקפיא מראש, אבל הרבה פעמים, בייחוד בהשתלה מתורמים זרים, או בכל הפעמים, השתל לא נמצא במחלקה ליד החולה שמשתילים אותו מראש. בדם חבל טבור הוא נמצא מראש, כי אנחנו יכולים לתכנן את זה קודם. לתכנן את זה מראש. דבר שני, להזמין את זה, כי זה נמצא כבר בפריזר, אנחנו יכולים תוך שבוע או כמה ימים לקבל. כשאנחנו צריכים תורם זר, שזה ב-75% מההשתלות שלנו, שאנחנו צריכים לקבל שתל מתורם זר, אנחנו צריכים לתכנן את זה, וזה בדרך כלל לוקח, מאז שמצאנו את התורם, בין 3 ל-6 שבועות, תלוי אם זה מעזר מציון והתורם בארץ, או תורם בחול. בארץ זה בערך 3 שבועות, זה אחד היתרונות של תורם מבני עמך. יש עוד יתרונות לזה. בדם חבל טבור זה לוקח שבוע. איזה שימושים עתידיים צופים לשימוש בתאים האלה? אז השימושים העתידיים קשורים בשימוש לטישו רג'נריישן, בתיקון של... תיקון רקמות. רקמות שונות, היו עבודות על כליה, היו עבודות על לב, יש עבודות על סכרת, יש עבודות על פנקרס, יש עבודות שונות ששם מהנדסים, חלק מהפעמים לוקחים את התאים כמו שהם עצמם, חלק מהתאים צריך להנדס אותם, להכניס להם גנים או גורמי גידול, כדי שהם ישקמו עבר או רקמה פגועה. יש בנקים פרטיים רבים, ויש בנקים ציבוריים. יש הבדל בין הבנקים הפרטיים לבנקים הציבוריים? אז בשיבא יש גם בנק פרטי וגם בנק ציבורי. הבנק הפרטי של שיבא עובד בקריטריונים והסמכה של הבנק הציבורי. ההבדל העיקרי הוא שגם בבנק הפרטי זה כמו ביטוח חיים. אדם עומד לרשות המשפחה, או הילד, או המשפחה, או ההורים, שמי ששמר את הבנק הטבורי, ואנחנו לא יכולים לקחת את זה למישהו אחר, אלא אם המשפחה מסכימה או מוותרת על זה. בבנק הציבורי, אנחנו מקפיאים את זה לטובת הכלל. זאת אומרת, כל מי שבעולם צריך השתלה, או שיש לו שימוש עם הדם הזה, והדם מתאים לו, הוא יכול לקבל את הדם. באיזה מצבים ילד שהוריו תרמו לו דם יכול לקבל את הדם? למשל, בדם הפרטי או בציבורי? בדם הפרטי, למשל, בניסוי של קורצברג, היו כמה הורים, אפילו מהארץ, שביקשו להשתמש בדם חבל טבור הזה לילד שלהם, ואנחנו שלחנו את הדם הטבורי לארצות הברית, וזה למשל שימוש. אם יש עוד מחקר
בעולם או בארץ שבו הרופא המטפל חושב שהוא יכול לעשות שימוש באדם הטבורי שההורים הקפיאו, אז ההורים מבקשים את הדם הזה, כמובן תחת אישור הלסינקי, כי זה מחקר, ואנחנו מעבירים את הדם למרכז שבו נעשה הניסוי הרפואי. עכשיו, כשאישה יולדת, ואני מניח שהבנק הפרטי קשור בעלויות כספיות, כן. והחזקה של הדם, אני מבין, עלויות שנתיות גם, נכון? נכון, נמוכות ביותר. כן. כן, מדובר בכמה אלפי שקלים, משהו 6,000, 8,000, תלוי ההקפאה של דם חבל טבור, ובינתיים השנתי לא לוקחים, אבל זה יהיה משהו שהוא בין עשרות למאות שקלים בודדים. אוקיי, עכשיו... הדם הזה טוב ל-20 שנה. טוב ל-20 שנה. עכשיו, הבנק הציבורי... הוא ללא עלות. הוא ללא עלות. ואז האישה מתנדבת לתרום אותו, או שלוקחים אותו גם... לא, האישה חותמת על הסכמה מודעת. זאת אומרת, היא מתנדבת לדרום את הדם, והיא חותמת שהדם הזה עומד לרשות כל מי שזקוק בעולם להשתלת תאי אב. במידה, וחס וחלילה, אחד מהילדים שלה נזקק להשתלה, ורוב הסיכויים שהדם הזה יישאר בבנק, כי הצריכה של דם הטבור נעשו עד היום 50,000 השתלות, כן. אז לכן הסיכוי הגבוה הוא שהדם יישאר בבנק, אבל זה רק סיכוי, ואז תוכל... אנחנו יכולים לפי סיווג הרקמות למצוא אותו. זאת אומרת, למרות שבדם הציבורי זה לא שמי, אנחנו יכולים לעשות, יש לנו את הסיווג רקמות של האדמים, כן. ואנחנו ואז... יכולים למצוא, ובהפתעה שזה שייך לאישה הזו שמחפשת. ויש לנו גם שאלות שהצופים שלנו יפנו אליך. האם דם טבורי של ילד יכול לשמש את אחיו? ודאי. אוקיי. ושאלה נוספת, עשיתי שימוש דם טבורי לבני, כמה זמן יכול הדם להישמר? אתה כבר אמרת לנו. 20 שנה. 20 שנה. תודה רבה לפרופסור ארנון תודה לנגר. תודה לצופים ולכם. ועכשיו לשאלות שאתם שלחתם אליי. ושאלת לנו אהרון. שמעתי בתוכניתך שיש זריקה נגד...